על זה ניפול, על כמה סנטימטרים? כן, גם בעיניי הם מצאו חן. והתושבים שם ממש כואב הלב, הם יצטרכו לפנות אותם. כן, כן, התושבים, זה מה שאכפת לי פה. תראי, יש... אולי, אולי עוד אפשרות. אז מה אתה מחכה? דבר. את בסדר? כן. יאללה, בוא משחק. מה? אני גם רוצה שתראה לי מה למדת שם. מה את מגזימה? את יותר טובה ממני, אני לא צריך להראות לך כלום. איזה שטויות, לירון. טוב, אני בשער, אני אביא כפפות. שלום שוב. תקשיב, אחי, אני מה זה מצטער שלא הסכמתי לעשות את הסרטון הזה. אני מבטיח שאיך שאני חוזר לשם, אני אעשה לך אותו, פשוט יכול להיות שתיקח קצת זמן. זה בסדר, זה בסדר, לא בשביל זה באתי. תשמעו, חשבתי על משהו. כן? תראו, כל הסיפורים שסיפרתם לי, קרו או לא קרו, זה יכול להיות מספיק כדי להפוך את המקום לאתר מורשת ולא לאתר שימור. באמת? מה זה אומר? תקשיבו, מצאתם חן בעיניי, וגם במועצה, חרדים לגורל השכונה שלכם. ראשת המועצה יכולה להעביר את זה בהצבעה פשוטה, בלי מבחנות חול ומדידת מחכים. כל מה שאני צריך, שתמלאו כמה פרטים, מספר התושבים, תאריכים. ברור, ברור, מה? לא יודעת, תודה. יש לך עת? כן, דני. מה קרה ליד שלך? כלום. לירון, את רוצה אתה למלא את הטופס? ככה, בכבוד, כי אתה הכוכב. איטלי, אני רק רוצה להיות בטוח, אני זורק את הכריך, נכון? כי אם את לא אוכלת את זה עד עכשיו, אז סביר שזה יקלקל. אודי, תזרוק אותו, תמסגר אותו, מה שאתה רוצה. תמסגר, גדול, מצחיק מאוד. היי. היי, נהנים מהחופש? מה את עוקפנית? מה את מאושרת? אני אגיד לך מה, הגישו בקשה מיוחדת להפוך את השכונה לאתר מורשת, מה שאומר שאי אפשר אף פעם לגעת או להרוס פה. באמת? ודרורה הכי בעד זה בעולם. היא רוצה שזה יקרה כמה שיותר מהר, תהיה הצבעה על זה. זה מדהים! גדול! מדהים. ואתם באים משחק? זה ברור. יאללה. כן, אני מיטל. טוב, יאללה, שער נטרני, אני מצליח. סבבה. געגעתי, שחק איתי. טוב, אני בשער. קח, לירון, קבל! שיט, יום. אני מאמין. ידעתי שאת יכולה לשחק יום לפני שאתה חוזר ללונדון. בסדר, הכל טוב, הכל טוב. מה, לירון? הוא אומר שהכל טוב, אבל אני לא נינוח. זהו, הרסתי לך את הקריירה. עכשיו תחזור לשם צולע, יעיפו אותך. מצליח, תרגע, הוא אומר שזה כלום, אז זה כלום. האמת שזה טיפה כואב. מה שקרה, לירון? כן, אני מקווה שאני מאחר רק קום כמו חדש לטיסה.